תתעלמו מהאור, זה פשוט ככה אצלי באמבטיה, זהו כזה כתום. בואו לעשות איתי שירת ערב. ועכשיו אני נכנסת להתקלח, אז אני אחזור לכם כשאני אסיים. שמתי פילטר כזה כי אני אנסה עוד, כי אני יצאתי מהמקלחת. הנה מצאתי פילטר כזה. עכשיו אני סוחטת לתוך האמבטיה את המים. ועכשיו אני מסרקת אותי. וכאילו, אני ככה צ'יק צ'וק, אבל אחרים לוקח להם זמן, ואני כאילו צ'יק צ'וק. 2 דקות בחוץ, אפילו כשאני חופפת. אני כאילו אוהבת את השיער שלי, הוא כזה רך, רגע. כשעושים ככה, כאילו זה... לא יודעת מה זה עושה. מישהו יכול לדעת איך עושים ככה. מי שיודע שיעשה לייק. ופה, כשאני הולכת לישון אצל חברות, אני שמה פרשת שיניים לזה. עכשיו אני אלך להתלבש. בואו, איזה. הנה המבטיה. הנה החלק שלי. טוב, עכשיו אני אתלבש. ביי. טוב, שמתי גם את זה. שכחתי מזה שעשיתי הסרטון, שמתי כבר קרם מלכות. אני אוריד את הפילטר הזה כי זה כאילו אני מאופרת, אבל אני לא. טוב, אז עכשיו סיימתי, התלבשתי, הנה. לא מצאתי את החולצה המתאימה לזה, אז שמתי את זה. ועשיתי קוקו. אני אקח את המסרק שלה. זה לא טוב, תאמינו לי שזה לא טוב. אני פשוט לא אעשה לי קוקו, אני אהיה פזור. כי אני אוהבת להיות עם פזור. כאילו לא פזור. קליפס. כזה קליפס חמוד, יאהוב, קומנטה. השם ישמור. אני אוכלת אבטיח עכשיו. אני לא כל כך יודעת לעשות קליפסים. ביי.